אז יש לנו ארבע נשים. יש לנו את זו של השם, שכבר סיפרנו לכם עליה. אישה יפנית. אישה עדינה. כן. אישה עדינה. ו... האישה המפתה. אישה המפתה. פאמפטל. ויש לנו... יש לנו את אשת הפלדה. אוקיי. שהיא כולה עשויה משאריות של פסולת של אלומיניום, שרשראות של אופניים, מסמרי פלדה שהיו בתוך בזבל כמשחק שבור, צלחת של מיקרוגל שלנו ישן, מכסה של שעון קיר. תראי לנו. להראות, אוקיי. כאן השרשראות של, כן. של האופניים, וצלחת של המיקרוגל שהחלפנו. ושעונים שלא טובים. השעונים, אני משתמשת הרבה מאוד במסגרות של השעונים, כי הם כל כך יפים ומעוצבים, וכמה משאבים לקחו מכדור הארץ בשביל לייצר את זה. וכמובן, האיתור לראש הוא מהחרוזים שאני רוקדת ריקודי בטן, והם נפרמים, ו... אנשים זורקים את זה, ואני אומרת, זה חבל לזרוק, זה אפשר לעשות בזה המון יצירות מדהימות. והיא כאילו לא רוצה לראות, היא כאילו סוגרת את העיניים, ויש פה מסר, כאילו, גם העוצמה של האישה שהיא אשת פלדה, וגם למסר של הפסולת שלנו, שזה אוצר. ממש כל הזבל של האחד, זה האוצר של האחר. וזה מה שניסיתי לבטא פה ביצירה הזאת. ממש הצלחת. תודה.